ההכרזה על פיזור הכנסת ה-18, הקדמת הבחירות והרכבת הקואליציה החדשה, הביאו לכך שמאז יולי 2012 לא פעלה כנסת ישראל באופן מסודר. קמפיין חדש של המשמר החברתי קורא לחברי הכנסת לקצר השנה את פגרת הקיץ שלהם ולהמשיך לפקח על פעילות הממשלה מספר שבועות נוספים. פנינו לכל 120 חברי הכנסת בדרישה שיקצרו את פגרת הקיץ הקרובה. הנקודה היא שיש סוגיות בוערות שחייבות את התייחסות הכנסת, ועוד מעט, כמעט שנה, הממשלה פועלת בהתאם לקווי יסוד קואליציוניים, ללא שום פיקוח או בקרה של הכנסת. על פי התכנון הם אמורים לעבוד עד סוף יולי, ואז שוב לא נראה אותם עד אמצע אוקטובר, תחילת נובמבר. ביקשנו מהם לקצר את פגרת הקיץ, שיוסיפו עוד חודש עבודה לכנס הקיץ הקרוב. המהלך זוכה לתמיכה רחבה בקרב חברי הכנסת החדשים, הוותיקים עם זאת לא ממהרים להצטרף ליוזמה. עד היום קיבלנו תמיכתם של 29 ח"כים, שזה אחד פחות מרבע מכלל חברי הכנסת. חברי הכנסת מגיעים משש סיעות שונות, חלקן באופוזיציה, חלקן מהקואליציה. שני שרים נמנים על התומכים שלנו, שר הרווחה ושר השיקום והבינוי. מהבחינה הזאת, זאת לא דרישה שבאה להתנגח בקואליציה או בממשלה או לתמוך בסיעה כזאת או אחרת. אז אנחנו פונים לכל הסיעות ולכל חברי הכנסת שיתמכו ביוזמה הזאת. חשוב לציין שעבודתו הציבורית של חבר כנסת אינה מסתכמת בעשייה פרלמנטרית וכוללת גם עשייה בקרב קהל בוחריו בעת הפגרה. אך לאור הסוגיות הבוערות, חשוב לבדוק מחדש את סדרי העדיפויות.